Hey, Hillary. Hey. So listen, I was thinking, do you want to get married? עת השתחררתי, הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה. זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. הסרט הזה אסף חבורה של יוצרים עצמאיים שהחליטו שיהי מה, עם תמיכה, בלי תמיכה, הם קופצים למים ועושים את הסרט. אנחנו רוצים לתת ברכה להתחלה של הסרט. 3, 2, 1. איתי אנקלר! מתחילה התרוצצות. עת השתחררתי, הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה. זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. עכשיו כבר יותר קל הלחץ על העין השטופה, השלופה, הכנופה, הצלופה, הדלופה, הפרופה, התרופה, השרופה, הצרופה. אנחנו מגיעים ליום הראשון של הצילומים, מקבל טלפון ממוקי, תשמע, העין שלי הפוכה, אני הולך של רופא, לא יודע מה יהיה. מה זאת אומרת, אתה לא יודע מה יהיה? מה זאת אומרת, אתה לא יודע מה יהיה? כאילו אנחנו כולנו אחרי חודשים של הכנה, מגיעים בשדה התעופה, מוכנים לצלם את זה. אני לא יודע אם אני יכול להגיע. No, we're not going to have him now because of his eye, and when he comes, we're shooting, we're not talking about everything. Okay? רגע. הוא דיבר איתי קודם, הוא אמר לי, הוא התחיל להגיד לי כאילו 9, ואז הוא אמר לי, תשמע, אני אנסה... 9? אני רוצה שהוא יגיד. רגע, צריך להרכיב למדבוקס, בלה. הרגשתי על הפנים, השחקן הראשי של הסרט שלך מודיע שהוא לא בא. אתה מתכנן הכל, אתה אומר לעצמך, אתה תהיה פתוח, כל דבר יקרה, את זה אתה לא מתכנן. התקשרתי בדרך לדני ואמרת שאני בדרך לרופא ושאני אסיים את זה לרופא ואני אגיע הביתה ויתארגן וייסע, אבל לקח זמן. חצי דקה צ'אר. סבבה. עם הגיטרה והכל. הכל דוקומנטרי. דני, אבל... אין קאטים, אין טייקים. אל תתעכב על מה שקורה. הוא סורב, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. דוקומנטרי, דוקומנטרי, דוקומנטרי. חבר'ה, מונית, יאללה. הגעתי לשדה באיחור קצת, מבוהל נורא, אז איחרתי קצת, לא יותר מדי. נראה? סצנת הגעה של מוקי לשדה התעופה. תודה. מוקי הגיע, העין שלו הייתה בסדר גמור. תודה לאל שהוא הגיע. שם הכפופים על הדבר. אני מבוהל אחרי, תאמין לי אני מבוהל. אני יודע. צלע מספר 6, טק ראשון. Repeat after me. Today, good. I'm sorry, but there is no flights today. I can give you a night stay in a hotel here in the airport. And what about him? איך נולד עשית את זה? דני אמר בוא נעשה משהו באמסטרדם. ועשינו בפראג בסוף, וכתבנו אותו במשך חודשיים. 3 אנשים, אלון בן ארי, אני ודני. ואז ראינו את נרונה ומוקי באודישן, ואמרנו וואלה זה הם. אז כתבנו את זה עוד פעם, כי שינינו את זה לפי הדמויות שלהם. I'm Emma. Hi Emma. Hi. Hello. My name is... Oh, sorry. My name is Ben. So, Let go. yeah. לא להיכנס. לחזור הפקודות. תקשיבו כולם. כרגע דני, צלם ושני שחקנים נכנסים, יגידו מה שצריך ואז נמשיך. אי אפשר ככה, אני לא רוצה לשמוע כל שנייה מישהו אומר משהו אחר. יש לנו 20 דקות, 25 דקות, נעשה את זה וזהו. באמת, אחי, זה לא צחוק, זה ממש 20 דקות לצלם את הצוות. כזה כך. צילמנו אשכרה במטוס עצמו, במהלך טיסה אמיתית, באמצע הלילה, וזה בתנאים מאוד מוזרים, כי היה לנו שם מגבלות של סאונד. אנחנו הפרענו לדיילות.
היה כיסא אוויר וכל הזמן היינו צריכים לייצב את המצלמות שלנו. I used to be scared of flying. Emma is not a woman yet, but no longer a girl. She's not very happy with her life and constantly imagines that she can come up with better ideas, situations. She lies a lot. Words are really, really gay. Thank you. מי זה בן? קודם כל הוא פחדן. אדם מפחד מכל דבר משמעותי בחיים שלו. כל ההחלטות שהוא לוקח נלקחות על ידי אנשים אחרים בשבילו. ועמוק עמוק בפנים הוא יודע את זה, וזה הורג אותו. זה הורג אותו שהוא ככה. זה כאילו הוא לא מסוגל לקום ולהגיד my life, my choice, my decision, the way I want it to be. הוא לא מסוגל. כל הזמן מובל למקומות. ופתאום הוא פוגש את אמא. וכשהוא פוגש את אמא. So what's your boyfriend's name? Girlfriend's name? Boyfriend's name? It's Hillary. Hillary. Hillary, give it to me, Hillary. That's just not nice. I'm gonna call her George. זה בן. בן מעולם לא היה מסוגל לקבל החלטות קשות. את אמה לא תמצאו בשום מקום שבן היה הולך אליו, כלומר, שום מקום חוץ מהאווירון הזה. ראיתי את הסרט ומאוד אהבתי אותו. ראיתי אותו בכל מיני שלבים, וראיתי איך הוא מתפתח וגדל, ויכולתי לדמיין את הקריינות מאחורה, נגע לי הסיפור. זה סרט שכולו התלבטות אחת גדולה כמעט מהרגע הראשון. אז זה גם מדבר אליי, כי אני גם בן אדם כזה, וגם מחפש את האזורים האלה ביצירה שלי, את האזורים שבין לבין, של הלא בטוח, של אולי ככה ואולי ככה, אז זה מאוד דיבר אליי.